הקדוש ברוך הוא אומר ליהושע, לא יתייצב איש לפניך כל ימי חייך. יש פירוש מאוד יפה של המצודות ושל האברבנל, כל אחד מושך לכיוון אחר, אחד אומר באופן פרטני ואחד אומר באופן יותר כוללני. המצודות אומר, זה לא יהיה אדם שיגביה את קומתו מולך. הכוונה שהקדוש ברוך הוא בעצם מבטיח ליהושע שלא יהיה בן אדם שימרוד בו. והאברבנל כותב שהכוונה כאן שלא יהיה אדם שיוכל לעמוד בפני בני ישראל בתור עם, בתור כלל. הסיבה שפה זה רשום בלשון יחיד, איש לפניך, ובספר התורה קראנו, לא יעמוד איש בפניכם, שם זה רשום בלשון רבים, למה, מה ההבדל? אז מסביר אברבנל, ההבטחה כאן היא כללה רק את התקופה של יהושע, ואחרי שמת יהושע בתקופת השופטים, היו כבר עמים שהתייצבו בפני עם ישראל ונלחמו נגדו, אז ההבטחה הזאת היא בתוקף לתקופה שלך יהושע, ואומר הקדוש ברוך הוא ליהושע, כאשר הייתי עם משה אהיה עמך, כמו שאני, הקדוש ברוך הוא, הייתי עם משה וסייעתי לו, ככה גם אני אסייע לך יהושע, לא ארפך ולא אזבקה, לא, אני לא ארפך, מה זה לא ארפך? אני הקדוש ברוך הוא לא ייתן לך יהושע להיות רפוי ממני, לא תיחלש, אני תמיד יהיה איתך, זה ככה כותב המצודות, ולא אזבקה, אני השם לא יעזוב אותך ואני לא ירחיק אותך גם אף פעם, יש פה שני מונחים, הגאון מווילנה כותב, מה זה לא ארפקה? לא ארפקה זה בשעת המלחמה, שתנצח את המלחמה, ולא אזבקה זה אחרי המלחמה, אני גם אשאר איתך לפני המלחמה ואחרי המלחמה. הלב אהרון מביא פירוש שהכוונה שהקדוש ברוך הוא לא ירפה מיהושע, הוא לא ייתן לו לרדת מהמדרגה הרוחנית שלו, וממילא הדבר יגרום שהקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותו, על ידי שיהושע תמיד יישאר במדרגה הרוחנית הגדולה שלו, הוא יזכה תמיד לסייעת הדשמיה, שהקדוש ברוך הוא יסייע לו, אחרי, אם לא נפרש ככה, אומר הלב אהרון, אז אנחנו לא נבין את הפסוק, אם הקדוש ברוך הוא לא ירפה אפילו ממעט מיהושע, אז כל שכן שהוא לא יעזוב אותו, לכן נפרש ככה את הפירוש של הלב אהרון, חזק ואמץ, אתה צריך להתחזק ולהתאמץ, להניג את העם, אומר הגאון מווילנה, מה זה גם חזק וגם אמץ? אומר הגאון מווילנה, חזק זה בגוף, אמץ זה בלב, גם מבחינה פנימית, המלבים כותב, חזק זה תחילת ההתאמצות, ואמץ זה אחרי שכבר הוא התעורר להתחזק, אז שיתמיד בהתחזקות הזאת, ככה כותב המלבים, כי אתה תנחיל את העם הזה, את הארץ אשר נשבעתי לאבותם לתת להם, אומר הקדוש ברוך הוא ליהושע, אתה צריך להתחזק, למה? כי אתה עכשיו הולך להוריש לעם ישראל, את ארץ ישראל, שאני נשבעתי לתת, לאבות שלהם, השבועה ידועה, הלב אהרון כותב, למה הקדוש ברוך הוא היה צריך להגיד לו את זה? אז הוא כותב שיהושע חשש, שמא חס ושלום, הגורל שלו יהיה כמו הגורל של משה רבנו, שהוא יתחיל אולי במשימה ולא יספיק לכבוש את הארץ, וממילא יש חשש שהוא יקבל רפיון, כי אם אני לא אעשה את המשימה ואני לא אצליח לכבוש, אז הוא יקבל ככה פחד, הוא יודע מראש שהוא לא יצליח להשיג את המטרה שלו, לכן הקדוש ברוך הוא אמר לו, חזק ואמץ, אתה תנחיל את הארץ, אין לך מה לדאוג, אתה תבצע את המשימה עד הסוף, אומר לו הקדוש ברוך הוא, רק חזק ואמץ מאוד, לשמור לעשות ככל התורה אשר ציווך משה עבדי, אומר הקדוש ברוך הוא ליהושע, על מנת שתצליח להתחזק בהנהגת העם, אתה צריך להתחזק בקיום התורה, שמשה עבדי ציווה אותך, והקדוש ברוך הוא בעצם אומר ליהושע במילים פשוטות, בלי התחזקות בקיום התורה, אתה לא תצליח גם להנהיג את העם, אתה חייב תורה, זה הנהגה למדריכים שלנו, למנהיגים שלנו היום, בלי תורה אתם לא תזוזו, אי אפשר, הגאון מווילנה כותב, מה זה לשמור לעשות, כתוב רק חזק ואמץ מאוד לשמור לעשות, אז כותב הגאון מווילנה, לשמור זה לגבי מצוות עשה, ולעשות זה לגבי קיום מצוות, לשמור הוא אומר, זה לגבי מצוות הלא תעשה, ולקיים זה לגבי מצוות תעשה, ככה כותב הגאון מווילנה, לכן מופיעים שני המילים האלה, אל תסור ממנו ימינו שמאל, מה זה אל תסור? כותב הרד"ק אפילו במעט, שלא תהיה לך סטייה מינימלית, הגאון מווילנה כותב, הסטייה לימין זה להוסיף על מצוות עשה, זה תוספת של מצוות, והסטייה לשמאל, אל תסטה לכיוון שמאל, מה זה שמאל? אל תגרע מהמצוות, בל תוסף עליו, ובל תגרע ממנו, למען תשכיל בכל אשר תלך, אומר הקדוש ברוך הוא ליהושע בעצם, על מנת, על ידי השמירה של התורה והמצוות, אתה תצליח בכל אשר תעשה, תהיה צמוד לתורה, תהיה צמוד למצוות, אתה תצליח, אבל כדי שתנצח את המלחמה, זה לא מספיק רק שתקיים את המצוות, אתה חייב ללמוד תורה, כדי לנצח מלחמה אתה חייב את הכוח של התורה, הגאון מווילנה אומר שעל ידי השמירה על מצוות התורה יהיה לך שכל ועצה איך להילחם, הכל כתוב בתורה, הפוך בה והפוך בה, הכל בה, כמו שמצאנו אצל דוד המלך שהוא הצליח במלחמות שלו בזכות קיום התורה שלו, אומר הקדוש ברוך הוא ליהושע,
לא ימוס ספר התורה הזה מפיך, זה הוראה אלינו גם. לא יסור מפיך לימוד ספר התורה הזה שמשה רבנו ציווה ללמד אותך. תמיד תלמד בפיך את תורת משה, תורת משה עבדי. ככה כותב המצודות. ורשי אומר שמפה אנחנו לומדים שהיה מונח לפני יהושע משנה תורה. מה זה משנה תורה? ספר דברים. משנה התורה היה מונח לפניו, וזה מה שציווה אותו הקדוש ברוך הוא. והגית בו יומם ולילה, תחשוב ותדבר תמיד על מה שכתוב בתורה, ותדבר על מה שכתוב בתורה, גם ביום וגם בלילה. הכוונה היא גם למחשבה וגם לדיבור. גם בדיבור תדבר דברי תורה, וגם תמיד תחשוב בדברי תורה. זה, רק בזה אתה תהיה עסוק, למען תשמור לעשות ככל הכתוב בו, על מנת שתוכל לשמור ולקיים את כל מה שכתוב בספר התורה. כותב המלבים שתכלית לימוד התורה, מה תכלית לימוד התורה? על מנת שנוכל לקיים ולשמור את המצוות, בזה אנחנו לומדים, כדי שנוכל לעשות. לשמור זה קיום מצוות לא תעשה, ולעשות זה קיום מצוות תעשה. כי אז כאשר אתה תשמור לעשות את כל מה שכתוב בתורה, אומר הקדוש ברוך הוא ליהושע, תצליח את דרכיך ואז תשכיל. אז אתה תצליח בכל אשר תפנה ותעשה. כותב הגאון מווילנה שתצליח זה השכר של לימוד התורה, ותשכיל זה השכר של קיום המצוות. לכן יש פה כפל, גם של תצליח וגם של תשכיל. המלבים כותב, פירוש מאוד מעניין, שהשכלה זה הצלחה שבאה על ידי שימוש בשכל, והצלחה מגיע על ידי מזל. ככה כותב המלבים, זה ההבדל בין שני המילים האלה. הקדוש ברוך הוא אומר ליהושע, שעל ידי לימוד התורה הוא יזכה להשכלה, מכיוון שלימוד התורה הוא מוביל לחוכמה שהיא גדולה יותר, וגם יזכה להצלחה, למה? כי בשכר לימוד התורה אתה תזכה להצלחה. ככה אומר לו הקדוש ברוך הוא, הלא ציוויתי איך חזק ואמץ, הרי עוד בחיים של משה רבנו, אני ציוויתי אותך יהושע, ככה כותב רשי, להתחזק ולהתאמץ במלחמה, והגאון מווילנה אומר, מה זה חזק ואמץ, שימו לב שני מילים, חזק זה בתורה, אמץ זה בעירת שמיים, אחד בתורה, אחד בעירת שמיים, תתחזק, כותב הלב אהרון, הכוונה היא שמה שהקדוש ברוך הוא ציווה את יהושע להתחזק ולהתאמץ, זה לא מדבר רק על חוזק עד גוף, שהרי אם יהושע יקיים את מצוות התורה, הוא לא צריך חיזוק רוחני לכאורה, אלא הציווי להתחזק ולהתאמץ הייתה רק על זה שלא יפחד. אל תפחד יהושע, למה? כי פחד מה הוא מראה? הוא מראה על חוסר ביטחון בהשם. הוא מראה על חוסר ביטחון בהשם. בפירוש נוסף הוא כותב שבדרך כלל כשמישהו אומר לחבר שלו שלא יפחד, סימן הדבר שהוא צריך לפחד. אם אני בא ואני אומר לך אל תפחד, למה אני אומר לך את זה? כנראה שאתה צריך לפחד, אז אני אומר לך אל תפחד. אז הקדוש ברוך הוא אומר ליהושע שהוא לא מתכוון להגיד לו עכשיו אל תפחד כי יש לו ממה לפחד, לא, אלא שאתה צריך להתחזק בהליכה שלך למלחמה, ואחרי שאתה תראה שאתה בוטח בקדוש ברוך הוא, אתה גם לא תצטרך אפילו להילחם. ככה אומר הקדוש ברוך הוא ליהושע, אל תערוץ ואל תחד, אל תפחד ואל תשבר, ככה כותב המצודות. ולפירוש שלו לשני המילים האלה בעצם יש אותה משמעות, גם תערוץ וגם תחד, הפירוש שלו זה פשוט לא לפחד. הגאון מווילנה יותר מדגדג במילים, הגאון מווילנה כותב, הציווי אל תערוץ, מתי זה? זה בשעת המלחמה, לעומת הציווי אל תחת, שזה ציווי על השלב שלפני המלחמה, יכול להיות שאתה מפחד לפני המלחמה, אל תפחד, לא בשלב הזה, ולא בשלב הזה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בעצם אומר ליהושע, אל תיפול מהמדרגה שלך לעולם, לא לפני ולא אחרי, כי מסיים הקדוש ברוך הוא ואומר, כי עמך השם אלוקיך בכל אשר תלך. אל תפחד ואל תשבר, למה? כי הקדוש ברוך הוא נמצא איתך בכל מה שאתה עושה, והוא מסייע בידך, זה התרגום הרגיל. המצודות כותב, למרות שימו לב, הרי הקדוש ברוך הוא מדבר ליהושע, מה היה צריך להגיד לו? אל תפחד ואל תירא ואל תחת, למה? כי אני איתך. הרי הוא מדבר איתו, אבל מה הוא אומר לו? כי עמך השם אלוקיך, כאילו בלשון צד שלישי. אז כותב המצודות שזה הסגנון, ככה כתוב, ככה מובא בנביאים, שלמרות שהקדוש ברוך הוא מדבר, הוא לא אומר לו אני אהיה איתך, אלא השם איתך, כי ככה זה הסגנון, וכמובן שהקדוש ברוך הוא מתכוון לעצמו, אל תפחד יהושע, לא בלב ולא בגוף ולא בנפש, כי הקדוש ברוך הוא נמצא איתך בכל אשר תלך.